רוב שנות חיי, גיל הילדות והנוער, הייתי מאוד ציני לכל דבר שלא יכלתי להבין ולהסביר, ומן הסתם גם לבורא עולם וכל דבר, לעולם הרוחני בכלל. לא הכרתי מה זה לימוד תורה, מה זה שבת, מה זה תפילה, דברים שאני לומד וזוכה להכיר היום. דווקא במסע רוחני בעוד אור רחוקה, ככה התעורר איזה ניצוץ של חזרה לשורשים, חזרה לעולם התורה. זה היה בימי חנוכה, ככה משהו בשירים, בטקסטים נגע ככה ועורר איזה ניצוץ כבוי. וזה בעצם היה המשך של מסע רוחני שחיפשתי ככה תשובות וכלים ומקורות השראה איך לחיות את חיי בצורה יותר שמחה, יותר בריאה ויותר מאוזנת. כי על פניו כלפי חוץ היה לי הכל, כלומר גם הצלחה וגם פרנסה וגם תהילה, אבל משהו בנפש, בנשמה היה צמא ולא מסע תשובות גם בחוכמות הגויים, למרות שיש לי הרבה הערכה ולמדתי גם מהם, אבל עדיין זה לא סיפק ולא הספיק. כשהגעתי לתורה זה היה תחושה מאוד חזקה וברורה שהגעתי הביתה, שמצאתי סוף סוף מקור שמדבר בשפה שלי, מחובר לארץ שלי, לשורשים, למסורת, ונותן לי שפע של דעת ותבונה וכלים איך להתמודד ולצנוח עם נער החיים המאתגר הזה. בעצם את הצעדים הראשונים שעשיתי פה באשרי האיש, תחת כנפיו של הרב בן פורת. יש לי עד היום הרבה הערכה, הרבה הכרת הטוב, חסד נעורים. ממש לקח אותי יד ביד ככה והכניס אותי לעולם התורה, לעולם הלימוד. ומאז שנכנסתי לעולם התורה, אז באמת כל המחוזות שבחיי התברכו. כל ערוץ וכל מחוז בחיי הולך ומתברך. ואני מייחס את זה קודם כל ואחרי כל התורה. מאוד מרגש אותי הדברים הקטנים, העין טובה, לדון לכף זכות, מעשה של חסד, לשמח את האישה, לכבד את ההורים, כל מצווה כזאת שאני זוכה לעשות, גורמת לי נחת ושמחה.